מעלה עשרים תמונות לאינסטגרם. מדי פעם יצא לי לעלות איזה תמונה. מדי פעם, כן. וברגע שאתה מעלה ביצה רכה, אנשים מתחרפנים, איך אתה עושה ביצה רכה? למה לי לא יוצא בבית רכה? למה יוצאת רכה מדי? קשה מדי? עכשיו אנחנו הולכים ללמוד את זה. במיוחד בשביל זה עשינו בשבילכם את פינת מתכון בסיס שצריך לדעת להכין. זה הפתיח שלנו. של הפינה. והיום בפינתנו... ביצה רכה. ביצה רכה. יאללה. אז כמו שאמרתי לכם, אני הולך ללמד אתכם עכשיו איך להכין ביצה רכה. אני לא מדבר רק על ביצה רכה שדופקים כזה מלמעלה ואז פותחים וקל לאכול אותה, אלא ביצה רכה שממש תוכלו לקלוף את כולה. הלבן, החלבון, יישאר קשה ומעוצב. החלמון בפנים יהיה רך, נוזלי וכיפי. אבל שנייה לפני, בא לי ללמד אתכם ככה עוד איזה טריק קטן, איך להכין ביצה עלומה. אז בעצם... שתי ורסיות לביצים, ביצה עלומה, ביצה רכה, מקבלים כמעט את אותה תוצאה. בואו אני אראה לכם איך עושים את זה. הדבר הכי חשוב כשעושים ביצה עלומה, זה להוסיף למים מעט חומץ. בערך על כל ליטר אתם מוסיפים 2-3 כפות של חומץ. חומץ לבן, פשוט, לא חומץ אדום, אנחנו לא רוצים לצבוע את המים. המים שלנו רותחים, אתה רואה, מתחיל הביאבוע. יש לנו חומץ, מים, מלח. פשוט בעדינות משליחים את את הביצה, אתה רואה, אופה, לתוך המים. אתה רואה איך זה בבת אחת נהיה לבן? ומה שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים לעשות מערבולת. מה שהמערבולת הזאת עושה בעצם, היא מגבשת את החלבון, את החלק הלבן של הביצה, למעין כדור כזה, ואת הכדור הזה, בעצם זאת הביצה העלומה שאנחנו רוצים. אנחנו מוציאים אותה בקצב שלנו, אותה שאנחנו רוצים, קשה יותר, רכה יותר. עכשיו אנחנו ממשיכים בערבור. זה אומר שמהרגע שהכנסתי את הביצה לתוך המים, אנחנו סופרים בערך דקה, דקה וחצי מקסימום, כדי שהחלבון יתגבש, החלבון יישאר רך, נוזלי, סקסי וכיפי, וזה תהיה ארוחת הבוקר הכי כיפית שתכינו. ולדעתי להכין ארוחת בוקר, מפנקת, זה לא משהו שעושים אולי כל בוקר, למרות שאתם רואים שזה באמת לא בעיה, אבל ארוחת בוקר ככה בשבת, איזה ברנץ' עם הילדים. וואלה, רק בשביל זה כל הטרחה שווה. יש לנו ביצה אחת. נניח אותה פה. הנה. אתם רואים? טיפה מלח גס. זה מה שאנחנו רוצים להשיג מביצה עלומה. אתם רואים? הלבן קשה, הצהוב. בום. וזה כיף חיים. אחרי שלמדנו איך להכין ביצה עלומה, ראיתם לא יותר מדי מסובך? זה בכלל סיפור הכי קל בעולם, ובואו נפתור לכם את כל הבעיות שכל החיים התלבטתם איך להכין ביצה רכה כמו במסעדות. ביצים לתוך מים רותחים. להרתיח קודם את המים, בואו נעשה את זה פשוט, להרתיח קודם את המים. מלח, ואז שמים את הביצים בתוך המים, משליחים אותן קלות. אין צורך להרבב, אין צורך לעשות שום פעולה קשה ומסובכת. מה שכן צריך לעשות זה להפעיל את הטיימר בדיוק לשש דקות. בתום השש דקות האלה, עם כף מסננת, אנחנו מוציאים את הביצים מן המים הרותחים לקערה עם מי קרח. הסיבה שעושים את זה כדי לעצור את הבישול. אני לא אעכב אתכם עכשיו בשש דקות, נמשיך עם זה להתבשל. הכנתי פה מראש ועכשיו אני רוצה לשתף אתכם בפחדים עצומים, בפוביות שיש לי. אנחנו בצילום, אני לא יודע אם הצלחתי או לא הצלחתי, בואו נבדוק ביחד. אם הצלחתי, מכפילים לי את השכר. ככה אמרו לי באוזניה עכשיו. מה אתה אומר? הצלחנו או לא הצלחנו, מיקי? אם קשה לכם, אגב, לקלוף, אפשר לעשות את זה מתחת לברז עם מים קרים, ומקבלים ביצה, שאתם אומרים, על פניה נראית ביצה רגילה, אבל בואו נתקרב ונראה מה קורה. מה אתם אומרים? מה את אומרת? בהפקה שם הצלחנו או לא הצלחנו? בואו נצליח. אם הצלחנו, הפינה הצליחה. הופה. עכשיו יצא מה שאתה צריך לעשות, רך או לא רך. הופה!